כן, כן, אני בדיוק נכנס לקנות לה. ביי. שלום. שלום. אני רוצה בבקשה לקנות... מוגל היום הולדת. נכון, איך ידעת? קלטתי אותך. בת כמה הקלה? 93. בטח הספיקה הרבה בחיים. את לא יודעת כמה. היא הביאה לארץ 3.5 מיליון עולים, ובשנה האחרונה הצליחה להציל יהודים מאוקראינה, מאתיופיה, פשוט עשרות אלפי יהודים. כל הכבוד. זה בטח יעסיק אותה לא מעט. כן, אבל לא רק. היא גם שלחה שליחים לתפוצות. אפילו שינשין עם חבר'ה שמתנדבים לשנת שירות. הקשר של ישראל תפוצות מעסיק אותה כל הזמן. ואפילו יש תוכנית מסע שהיא מביאה לכאן עשרות אלפים כל שנה. ויש לה זמן לעשות את כל הדברים האלה. בהחלט, היא גם מחזקת כאן את החברה הישראלית. יש תוכנית לנוער בסיכון, יש מגורים לקשישים בעמיגור, והפעילות כאן היא פעילות מדהימה. את רושמת את כל זה? פחות. איך קוראים לה? בוא נסתפק בשם שלה. הסוכנות היהודית כמובן. יעקב, מה אתה עושה כאן? מה קורה, דורון? מה אני עושה כאן? הנה, העוגה ליום הולדת. יאללה, בוא נראה. הסוכנות היהודית, 93 שנה. יעקב, מאז שהרצוג הלך להיות נשיא, אתה מחזיק את הדגל. המון תודה. מכאן אני ממשיך. אנחנו נעבוד ביחד לחיזוק העם היהודי וקירוב לבבות. אמן. קח את זה מכאן. איך אנחנו אוכלים אותה ומשאירים אותך למה? יעקב, נאכל, נאכל, אל תדאג, יהיה בסדר. שלוש. וואלה, לא נראית.